טופ 5 ספרי ילדים הכי מושאלים בספריות בנתניה, והאחרון יפתיע אתכם. אז במקום החמישי, איש הכלב, זה ספר על גיבור על שהוא כלב, זה כתוב גם בכותרת, מאוד מאוד מומלץ, תקראו ילדים. הספר הרביעי הכי פופולרי, יומנו של חנון, אני אפילו לא חושבת שאני צריכה להתחיל להסביר על הספר הזה, ספר מאוד מאוד מומלץ, על ילד חנון ועל מה שהוא עובר בבית ספר, גם הרבה מזדהים איתו. במקום השלישי, הארי פוטר, שכולם מכירים, ספר על ילד שהוא קוסם. אני קראתי אותו כשהייתי קטנה, ואני שמחה שהדורות הבאים גם ממשיכים לקרוא אותו. הספר השני שהוא הכי מומלץ זה האבטר, זה הקומיקס של האבטר, וזה מספר פשוט מה שקרה אחרי הסדרה, גם ממש מעניין, וזה מאוד מעשיר את העולם של האבטר. ובמקום הראשון, והמפתיע למי שלא מכיר, ניצחתי אותך אייכמן, שזה ספר מסורת ברוח היהדות של כאילו גיבורים שמנסים להביס את אייכמן אחרי השואה, ספר מאוד מעניין, וזהו, זה הספרים שהם הכי מומלצים.